היי בנות, סרטון הסבר קצר לאיך אנחנו הולכות לעשות את הסיפור הזה של הגוגל פורמס לקראת היום הורים. אז בעצם זו טופס, אני מניחה שאתם זוכרות את זה, של הכיתה של ירדן שנה שעברה. יש פה את כל המקצועות, מי מלמדת איזה מקצוע, ואז כל אחת מכניסה את הערכות לתלמיד הרלוונטי, וזה טופס כזה אחד לכל הכיתה, שכתובים בו כל הילדים מהכיתה, ואת זה אתן משתפות יחד עם המורים המקצועיים שמלמדים בכיתה שלכם. אז איך זה הולך לקרות? אוקיי, אתם תקבלו ממני במייל, לתיבת המייל שלכן, הזמנה כזאת: אילי פאסט, invitation to edit, יום מורה תלמידה, מחצית א', טופס להעתקה. אתם נכנסות למייל הזה, פותחות עם דוקס, opening docs, ואז מה שאתן עושות, מאוד מאוד חשוב, לא להתחיל לעבוד על הטופס הזה, זה כאמור טופס להעתקה. אז בעצם אתם עושות פה פייל, ואז עושות make a copy, יעני עותק. ואז הניים, אתם משנות את השם, במקום טופס להעתקה או קופי או משהו, אתם כותבות יום הורים, נניח ג' ניצן. אני כותבת. ואז אתם שומרות את זה ב-My Drive, לא מסמנות בשום דבר, כותבות אוקיי. יופי. ברגע שעשיתם את זה, נפתח לכם הטופס הזה שעכשיו הוא שלכם. מה שאתן עושות עם הטופס הזה שהוא שלכם, דבר ראשון אתן מכניסות את כל המקצועות. אתן כותבות שפה, מי מלמדת אצלכם שפה. אתן כותבות חשבון, מי מלמדת אצלכם חשבון. ככה את כל המקצועות ואת כל המורות. ואז אתן עושות קונטרול A, מעתיקות את כל הטבלה הזאת עם המקצועות והמורות, ואחרי שעשיתם קונטרול A אתן עושות קונטרול C, מעתיקות, פותחות דף נוסף, ומדביקות את זה ככמות הפעמים, כמות התלמידים והתלמידות שיש לכם בכיתה. 22, אני צריכה לעשות את זה 22 פעמים. זה טוב, בגלל שאז אתם לא צריכות לכתוב כל פעם את כל המקצועות, עוד פעם ועוד פעם, בכל טופס מחדש. מה שאתן כן צריכות לכתוב עכשיו כל פעם, זה את השם של התלמיד והתלמידה, איך שאתם רוצות, נניח לפי הרשימה, נראה לי זה הכי חכם. עדי הראשונה בכיתה שלי, ואז אני כותבת ככה את השמות של התלמידים. יופי, ברגע שהכנתי את זה, עכשיו זה מוכן לשלוח למורות ולמורים המקצועיים בכיתה שלי. אז מה אני עושה? אני לוחצת פה על share, ואז זה פותח לי חלון כזה. עכשיו אני יכולה להכניס לפה את הכתובות מייל של כל המורות המקצועיות בכיתה שלי. אז אני מחפשת את שירז, מוסיפה אותה. אני מוסיפה את ירדן. אני מוסיפה את אודליה. וכך הלאה והלאה, אני מוסיפה את כל הזה. אני לא עכשיו אשלח, אבל כי את זה עדיין לא מוכן, זאת רק הדגמה. כשאתן תסיימו, אתן כותבות פה send, שולחות את זה, ואז המורות המקצועיות בעצם מקבלות את המייל שאתן קיבלתם, הזמנה לעריכה, ונכנסות וכותבות את כל הערכות, ואתן יכולות לראות את הכל. זהו, בהצלחה, תשאלו אותי שאלות אם צריך. ביי.